בעולם יש שני סוגים של אנשים, הרעים והרעים יותר. צ'רלי בוארון, ראש משפחת הפשע המסוכנת בישראל. סנשיין, כוכבת הפופ הכי מצליחה שהייתה פה בשנים האחרונות. וגיא קנובסקי, הסקורסזה של עולם הדוקומנטרי. אני, במאי מהשורה הראשונה. שורה ראשונה בדרג שלי. אולי פה הגזמתי קצת. תרים מצלמה, אצ'ן! מעולם לא צילמו אצל פשע פעיל בבית. זה טוב לדרמה וזה מעולה לרייטינג. אתה תהיה הסנדק של ישראל. אוהבו אותך כמו שאוהבים את טוני סופרנו. יחשבו אני רך, לא עלינו. חזק. אני מאחלת שהתוכנית הזאת תפתח לי את הדלתות שאני רוצה. בעיקר תפקידי אופי בהוליווד. כמו וונדר וומן. הפצץ לי את הראש. אסור שסנשיין תדע לאיזה משפחה היא מגיעה. אנחנו משפחה נורמטיבית. אנחנו הולכים לעשות פה פאקינג היסטוריה. אתם הולכים להרוג אותי. תירגע, קח חבר. זמזם קריאת שמה. הופה. אוהב אותך, צ'רלי. אוהבת אותך, צ'רלי. אוהב אותך, צ'רלי. קצת נימוס לא הרג אף אחד. זה צ'רלי. תאהבים בו בשנייה. יש לי פרפרים בבית. הכל עשיתי בעשר אצבעות. שלושה קבלנים קבורים מתחת לבלטות. אור ואהבה. כשדוחפים משרגים, או שהוא מבטל, או שהוא נלחם.